ואז התחלנו לדבר איך אנחנו תופסים פוליטיקה. ולמה אנחנו תופסים אותה ככה. כלומר, אני רוצה לחבר את זה שוב למקום של הפערים. המורה יציקה. את פותחת את העיתונים. הכתבות על הפוליטיקאים הן כן ביקורתיות. אבל כל תחום אחר הוא ממש לא ביקורתי. הכתבות על בעלי ההון הן מאוד לא ביקורתיות. להפך, הן מאוד מתרפסות. יש איזושהי שפה מאוד מאוד לא ביקורתית באמצעי התקשורת, כן? דווקא אני חושב שאני לא רואה את הביקורתיות שלנו. זה שיש ביקורת בכתבה, זה לא אומר שמישהו מאיתנו שינה את ההצבעה שלו. ולדעתי גם סטטיסטית הרוב מצביעים מה שההורים שלהם מצביעים. היום אצלנו בכיתה, בא מורה, אומר שלום ילדים, אתה ואתה ואתה לא שילמתם, אתם לא אוכלים. אתה ואתה ואתה תשבו בצד, תאכלו. הילדים שלא אוכלים, תלכו או שתאכלו בחוץ, או שתסתדרו בחוץ, או שלא תאכלו. היום מנהלת הכיתה, מחנכת הכיתה, נכנסת לכיתה ועושה את זה. המסר של ארגונים הירוקים היה לנקות את רמת חובב כתנאי להקמת עיר הבעלים. להגיד שאפשר להגיע במפעלים פטרוכימיים. או בכל מוקד מזהם אחר לאפס זיהום, קשה לי מאוד להגיד לך. השאלה אם אפשר, זאת אומרת, לעשות הקשר בין איזשהו גורם רעיל ל... אי אפשר לעשות קשר סיבתי. אפשר להגיד שכשיש עלייה של זה, אז גם זה עולה, אבל זה יכול להיות שזה עולה בגלל שהם מעשנים יותר, בגלל שהתחבורה הציבורית שלהם יותר מזהמת. זאת אומרת, יש איזשהו ניסיון להוציא את המשתנים האחרים מהמשוואה. יש הכל הולך מסביב, כי הטבלה שעשית בהשוואה בין קובה לישראל מתעלמת מההבדל הכי מהותי, שכל היוזמות האלה לא יתאפשרו בישראל, כי המדינה ברגע שיקרה פיק אוהל תתמוך בבונקרים לעשירים ותשאיר את כל העניים לגסוס, מה שלא קרה בקובה, כי התפיסה היא אחרת לגמרי. נכון, אבל זה לא אומר שאתה בתור קהילה לא יכול להתחיל לעבוד על זה. שנייה, אני לא חושבת שהעניין הוא פה... אני מגיעה מאוניברסיטת חיפה, שם אני לומדת חינוך ותיאטרון חברתי. בסמינר אני עברתי סדנה של תיאטרון חברתי, ואני אעביר גם מעגל נשים. מאוד נהניתי מכמה דברים פה בסמינר. לשמוע חוויות של חייל, של שוברים שתיקה, חוויות מחברון. נחשפתי פה להמון דברים שאני רק מתחילה לקבל את התודעה עליהם, ועם המון אנשים שבאים עם רעיונות ורעיונות לשינוי, ואני חושבת שזה מאוד חשוב שכמה שיותר אנשים יחשפו לדברים האלה, ויבואו לעשות שינוי ביחד, כי יש את הכוח, רק צריך להאמין שהדברים לא כל כך נוראים ואנחנו יכולים לעשות את השינוי הזה. בית זה כמו שלום, לוקח הרבה מאוד זמן לתכנן אותו ולבנות אותו לאט לאט וחתיכה חתיכה, ולהרוס אותו כל מה שאתה צריך זה טיפשות של כמה דקות. איך להביא את הסמינר הזה לקהלים אחרים זאת שאלה מרתקת, שאני לא מצליח למצוא לה אף תשובה אפקטיבית, ריאלית. אם ערוץ 2 היה מתעד את הסמינר הזה, זה היה נערך לאייטם של 30 שניות. אייטם קיקיוני על איזושהי התנדבות פילנטרופית מחוץ לכל הקשר של כמה סטודנטים שבאו לעשות טובה לתושבי דימונה ולהאיר את עיניהם במין אירוגנטיות שמאלנית טיפוסית. שום דבר מזה לא היה מגיע, לא לקהל ימני, לא לקהל מיינסטרימי, ובוודאי ובוודאי לא לתושבים פה בדימונה. השורה התחתונה היא פחות או יותר אותה שורה. היא הדרך שבה הולכת הציונות מאז ועד היום, דרך שבה הבסיס האלמנטרי הוא שליטה על ידי רוב ועל ידי נשק, הוא בסיס פסול, ואנחנו בעד לאפשר זכויות. אומרים, סתם בדוגמה, אם אני אקח אותם להיום, אני מניח שהיום הם היו אומרים, העובדה שאני לא נותן לפלסטיני להתפלל בהר הבית, היא זהה לזה שאני לא אתן ליהודי להתפלל בהר הבית. שאותם הוגים ואותם אנשים שעשו, שנתנו את הביקורת הזאת על הציונות, לא היו, לא התנגדו לציונות. השאלה שלי, איך, למה זה עלה הצורך לציונות מובן, כאילו לשלוט פה? כי איך שאני יודעת, זה היה מצב ממש מצוין, וערבים ויהודים עבדו ביחד, וחיו אחד ליד השני, והכל היה ממש בסדר. אז למה אם זה היה בסדר, אז מה, כאילו, מה קרה בזמנו שגרם שיש צורך ליהודי או לציונות, שדווקא פה יהיה רוב יהודי? ודאי, אם אתם חושבים על על הכוח של כל הארגונים האלה לעומת הכוח של התקשורת הממוסדת בעיצוב תודעה אזרחית, אז אנחנו יכולים להסכים שהכוח של הארגונים לשינוי חברתי, עם כל הכבוד להם, ויש הרבה כבוד והם חשובים, ואני לא, חלילה לא בא להפחית מחשיבותם ומזכות הקיום שלהם, אבל הכוח שלהם לעומת התקשורת הממוסדת הוא אפסי.
בעיצוב תודעה אזרחית.